יום העצמאות ה-69 שלנו מאז שחזרנו לארצנו, ארץ ישראל, יחול בקרוב בעזרת השם. לרגל המאורע, אני רוצה לחשוף בקצרה סודות הקשורים לשם שלנו, ישראל. יש הטוענים שהקשר בין עם ישראל ובין הצורה הגיאומטרית המושלמת הנקראת מגן דוד הינו קשר רופף במקרה הטוב, ואף מכחישים כל קשר בין ישראל לבין המגן דוד. זאת למרות שהמגן דוד נמצא על הדגל שלנו בבתי כנסת רבים, ויש לנו היסטוריה איתו במשך תקופה ארוכה. האם יש הוכחה מתמטית שישראל וצורת המגן דוד מחוברים בקשר הרמטי חד משמעי? בואו ניכנס לפרטים המתמטיים יחד. נוסחת מגני הדוד היא S של n שווה ל-6n כפול n-1 פלוס 1. על ידי הנוסחה הזו ניתן לראות בקלות אילו מספרים מייצגים צורה גיאומטרית מושלמת של מגן דוד. אנשים לא רגילים לחשוב על מספרים כעל צורות, אבל למעשה נתקלנו במהלך חיינו במספרים צורניים רבים מאוד. כל קו מורכב מאוסף של נקודות. דוגמה פשוטה תהיה צורת הריבוע. כאשר אנו אומרים 2 בריבוע, אנחנו למעשה אומרים ריבוע שכל צלע שלו מורכבת משתי נקודות, בסך הכל בריבוע יש 4 נקודות. כך 3 בריבוע הוא ריבוע עם 9 נקודות, 4 בריבוע הוא ריבוע עם 16 נקודות, וכן הלאה. זאת אומרת שסדרת המספרים הריבועיים נותנת לנו מספרים שכל אחד מהם הוא ריבוע גיאומטרי ממשי. 4 הוא ריבוע וכן 9, 16, 25 וכן שאר המספרים הריבועיים הם ריבועים. דוגמה פשוטה נוספת תהיה צורת משולש. משולש מורכב מסכום כל הנקודות עד לאיבר מסוים ועוד האיבר עצמו. כך למשל אם אנחנו מתחילים מנקודה אחת ומוסיפים מתחתיה 2 נקודות, אנחנו מקבלים משולש המורכב מ3 נקודות סך הכל. אם נוסיף עוד שורה עם 3 נקודות נקבל משולש חדש המורכב מ6 נקודות. אם נוסיף שורה נוספת בעלת 4 נקודות נקבל משולש חדש המורכב מ10 נקודות וכן הלאה. יוצא שהמספרים 3, 6, 10, 15, 21 וכן הלאה הם משולשים לכל דבר ועניין, והנוסחה למשולשים היא n כפול n פלוס 1 חלקי 2. אז בואו נראה את 10 מגני הדוד הראשונים על ידי הנוסחה. המספר הראשון הוא 6 כפול 1 כפול 1 פחות 1, כלומר 0 ועוד 1 שווה 1. המספר השני הוא 6 כפול 2 כפול 2 פחות 1 ועוד 1 שווה 13. המספר השלישי 6 כפול 3 כפול 3 פחות 1, כלומר 2 ועוד 1 שווה 37 וכן הלאה. תסתכלו טוב על המספרים האלו, הם כולם למעשה מגני דוד יפהפיים. תמיד היו ותמיד יהיו, בהכרח מתמטי, כנובע מהמשוואה של מגני הדוד. בואו נתבונן עכשיו בשם שכולנו מתהדרים בו בגאווה, ישראל. י' שווה 10, ש' שווה 300, ר' שווה 200, א' שווה 1 ול' שווה 30. סך הכל 541. השם שלנו, ישראל, נובע מהתורה. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מעניק לנו את התואר הזה לאחר שיעקב אבינו ניצח את שרו של עשיו, המלאך שנאבק עמו. המלאך הזה הוא השטן בעצמו. יעקב ניצח את המאבק והפך את כוח הרע לכוח טוב, וזה הצטרף לתואר החדש שלו בשם החדש, ישראל. האם המספר 541 מוכר לכם? נמצא של הרב יצחק גינזבורג. המגן דוד העשירי בסדרה של מגני הדוד 541. מעניין שיעקב אבינו קיבל את השם ישראל לאחר שניצח את השטן. ישראל מרמז על אדם שלם, תפארת ישראל, איש האמת, שכל 10 הספירות שלו עובדות כראוי. 10 זה מספר שלם, ולכן הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב10 מאמרות ונתן 10 דיברות. והנה, השם שהקדוש ברוך הוא נתן לאומה שלנו לאחר שיעקב אבינו ניצח את כוח הרע, הוא המגן דוד העשירי. בכל מהלך חיינו, כשאמרנו או שמענו או ראינו את השם של האומה שלנו ישראל, לא שמנו לב, אבל למעשה ראינו את הצורה תחבירית של ערך מתמטי של מגן דוד מאוד ספציפי, המגן דוד העשירי. הסבירות שמילה או שם כלשהו שיש לו קשר לצורה של מגן דוד יהיה גם בעל ערך מספרי של צורת מגן דוד, נמוכה מאוד. דהיינו זה בוודאי מתוכנן. מבחינה הסתברותית, אם ניקח את כל התורה כולה, דהיינו 304,805 אותיות, בחלוקה של האותיות למילים נקבל 79,977 מילים. מתוך כל המילים האלו יש 12,829 מילים ייחודיות.
דהיינו שלא חוזרות על עצמן. מתוך כל 12,829 המילים האלו, יש בדיוק 171 מילים בעלות ערך של אחד ממספרי המגן דוד, דהיינו קצת יותר מאחוז בודד. לפי הסתברות זו, הממצא מובהק לחלוטין. כמעט 100% שהערך המספרי של השם שלנו, ישראל, יוצא מגן דוד בכוונה תחילה. יש להרחיב על הנושא הזה הרבה מאוד, כגון מדוע המשושה הפנימי של המגן דוד של ישראל, 541, יוצא 271. מדוע 12 המשולשים במגן דוד יוצאים 45? מדוע יש 37 נקודות בין כל קודקוד לקודקוד במגן הדוד של ישראל? ועוד. מקווה שנהניתם מסרטון קצר זה, שיהיה לכולנו יום עצמאות שמח בעזרת השם. אם אהבתם או מצאתם את זה מעניין, אנא שתפו את הסרטון וירשמו לערוץ היוטיוב של אורן עברון. שם תוכלו למצוא עוד סרטים מממצאים מתמטיים ומדעיים של פרופסור חיים שור, פרופסור אליהו וויפס, הרב יצחק גינזבורג ועוד.